הבא בתור. שנייה אחת אחי, שנייה אחת הוא ניסה יום שישי. אח שלי, למה אתה עושה פה בלגן אבל? למה? אלוהים. יום שישי היום, אחת רבק, תן לו שנייה אחת, שנייה אתה תדף, שנייה. מה יש לך פה עוד? תעביר לי את הגויאבה. הלאה, מה עוד? מה עוד? זהו, כמה דברים, אחד רבק, הרגת אותי. נו, תביא, יאללה, תביא. נו, תעביר לי את הסודה. הלאה. מה עוד? זה נביא, תעשה לי את העניין. אבל כמה דברים, כמה? מה אתה רוצה עוד? מה אתה רוצה, גם את החלום? ככה אתה רוצה, ככה להשתגע? אתה רוצה בצין? ככה בצין? כן, דלת, אתה אוהב דלת? כן, אתה אוהב? לך מפה, לך מפה, לך מפה, לך מפה,